שלי עץ בבית. גם לוקח לי את האדמה, וגם מסכם משגב. לא שלחת לי. לא שלחת לי. מה לא שלחת? את התמונה. את התמונה. זה היה חשבון שום דבר. לא, אבל אתה יכול גם להסריט. להסריט? אני לא רוצה להתעסק איתם. יותר מזה, אני מקבל, אני משלם שילמו לי מס על סניף, לא שילמו לי. הכנסה, אני משלם חצי ממה ששלם. פינצ'י, תגיד משהו. מה אני אגיד? אני חי. מה זה חצי? כמה זה משנה? כן, יואב, תגיד משהו. לא, זה משפט. זה כיף, מה שקורה. כיף לפגוש את כל הוותיקים. שלם, משפחתי. נו, תגיד משהו. לחיים. אתה כבר רגיל, קייזרמן. תעביר את הסרטון אחר כך. רגע, אבל חבר'ה, יש לי בקשה, אתה לפני לקחת תמונה, כולם חייבים לחייב. תהיה חיוך לתמונה. אין דבר כזה. שיר, רק תגיד. חיים. תרימו גם את הכוסות. חבר'ה, להרים כוסות. רגע, לא רואים אותך מאחורה, תתקרב לך. נראה את המסתיר שלך. רגע, אתה רוצה? צ'ירס! לא יודעים לאן להסתכל, ימינה שמאלה. בבקשה, חבר. תודה. תהנו. זה של מי? זה שלך. סגרי, תעביר אליי, הוא לא תהיה פה. זה חביבי, מישהו עובד על האחוזים, ולא מעניין אותו כמה זה מיליארד או לא מיליארד. בחיים לא קיבלתי... היי, זית, מה שלומך? בסדר. טולי! לא חביבי, מה רק עכשיו זיהית אותי? כן. עכשיו לך החוצה, פעם השלישית, בועז. 3 כניסות ביום. בועז הוא תמיד בסדר. אבל עד היום, חביבי, הוא מאשר 3 כניסות. עכשיו, אני התחלתי אותך לפני 2-3. אתה לא יודע בכלל בכמה אתה קונה, בכמה משלמים לך. גנני, שלום. דני הרב. מירה, מה שלומך? בסדר. מה, תגיד, אתה לא הפעיל המרכזי פה? לא, היום לא. זה פעם ראשונה. אני חשבתי לא. שהוא יצא לחופש. לא, היום אני... הקורס הראשון שמגיע חצי. שמוליק היה צנע. בפוליטיקה הוא היה בהרבה מאוד. הנה המנהל הראשי, רוס. תגיד משהו. תגיד, אני שואל, אתה לא יכול לקפוץ הביתה להביא את המסרטה? כמה זמן? חצי שעה? מה? מה, עכשיו לנסוע? כן, אחרת אין לנו מי ש... כן, הוא מסריט נהדר, מה? מה זה? הנה שגב, פינץ', לזורגן. לזורגן. מה נשמע? בסדר חמור. ברזינגר, שוורצי. אהלן, בר. אהלן. תודה רבה. לא פתאום? אתה רוצה את הג'פטה הזאת? תשאירי גם את זה. זיווה. אהלן. איפה ורדה? היא לא באה? זו מאוד.
אתה ראית את מזרחי? כן, אני גם מנסה לעשות את זה, לא עולה. רגע, סליחה רגע. כן, זה שניהל, עורך דין מזרחי. טומי! אהלן, מה נשמע? כנס של זקנים. אהלן, אהלן. אמירם, כן. רק אנחנו מזדקנים, מה איתך? לא, מזדקן כמוך. אתה לא נראה שאתה מזדקן. מזדקן. ועוד איך. שטארק. מה העניינים? תגיד משהו. מה להגיד? איזה להגיד? אנחנו לא יכולים לדבר בגיל שלנו. נו, אומרים שאפילו שרה אחת לבנה אין לך. מה זה? אומרים שאפילו שרה אחת לבנה אין לך. הוא לא מזדקן. אתה יודע, זיו, נפשית, סמלית, עמוקה מאוד. התחיל מהמפגש לפני קצת יותר משנה, כנס לדורותיו, אחר כך היה, הרימו שמו איזה גל עד לזכר הנופלים ביחידה, ולא מזמן עשו כנס, מפגש לזכרו של רוני לוי, זכרונו לברכה. רוני לוי, כתבתי לכם למי שאולי שם לב או לא שם לב, הוא נשוי לבת כיתה שלי, ואנחנו בבית ספר החקלאי בתיכון, למדתי בתיכון דרך אגב. אז בחופש הגדול היינו הולכים לקיבוץ בארי לעזור להם לקטוף את האפרסקים. לימים נעשו קיבוץ מאוד מכובד, וההיכרות שלי איתו הייתה באמת מאוד חברית. בימים שהיו השריפות בבארי וזה, כינסתי את הגרעין של התיכון שלנו, הלכנו אליהם וכו'. מי שיכול לספר יותר מדויק על הרגעים האחרונים של רוני זה אבי מוניס, שהוא היה האחרון שדיבר איתו. אבי, בבקשה. שלום לכולם. אני ברשותכם רוצה לספר על רוני, כי את רוני אני מכיר זה משהו כמו 52 שנה. אני ראיתי את הסרטון שעשה שמוליק ברם, הוא לא נמצא כאן, ושם יש שני קטעים, אחד של חיימוביץ' שמספר על דרך הקורקע שהייתה בין המחלקה אז לבין המגורים, ואני רוצה להתחבר למה שאורי סיפר ואמר באחד השלבים בסרט שהוא דיבר על היום האחרון של רוני. בשעה 11:41 אני שואל אותו, רוני, מה קורה? אז הוא עונה לי, לא טוב. לימים כשאני מדבר עם נועה, ואני שואל אותה, נועה, תגידי לי מה היה בדיוק, אז היא אמרה, אני לא יודעת, אני זוכרת רק שזה היה בשעה 9:30. אז נראיתי לה, יצא צילום מסך כדי שתראה שזה המועד שהוא התקשר. ואז שאלתי אותה מה קרה שם בעצם. אני לא יודע אם לספר, בקיצור, באיזשהו שלב רוני עשה את מה שצריך לעשות, ובאיזשהו שלב הוא קרא שהיא תעזור לו. עכשיו, הוא היה בחדר שהוא תמיד נותן לי להיות שם, זה היה חדר מאוד צר בין הארון למיטה. הוא כנראה נפגש שם, הוא ביקש מנועה שתבוא להוציא אותו. כשנועה נעה לכיוון שלו, זה נועה מספרת לי, ואחר כך היא ימתה את זה עם מוטי. המחבל שיצא פצוע, כנראה קרא למחבל אחר, והוא זה שעשה את כל מה שצריך לעשות, אבל הוא ירה גם בנועה. הוא ירה בנועה, הוא פגע לה בשד, זה יצא לה מפה, היא נפלה, התעלפה, ואני שמח שלא עשו בידוע הריגה כמו שהמנוולים האלה היו. ככה זה נגמר.
אלימלך, תחזור לפניי. אני מאוד מתרגש, לא הייתי כאן בבסיס עשרות שנים. אני בא מהנגב, לא שקט כל כך אצלנו, אבל אנחנו נתגבר. חג שמח לכולם. תודה רבה אבי. אכן רוני היה באמת אדם מיוחד מאוד לגביי. דרך אגב, אם אתם יודעים, אני גם פורט בגיטרה ושר. והוא למעשה היה מתורגמן שלי בשירים בצרפתית. ועכשיו אני נאלץ בכיף כמובן להיעזר במרק אילוז, גם הוא דובר צרפתית. נמצאים איתנו שני אורחים מכובדים. בנדה, שבא מארצות הברית בשמחה רבה. נמצאת איתנו גם הבת של מר טוביאס מרסל, זיכרונו לברכה. זיווה, בואי בבקשה תגידי לנו כמה מילים, לא על הסנחנות, אלא כמה מילים על אבא מיוחד שהיה לך. צהריים טובים. התכנסנו במקום מקסים, נעים ומאוד נעים. אני מודה שניתנה לי הזכות לומר כמה מילים לזכרו של אבי, סגן אלוף מרסל טוביאס, זיכרונו לברכה. בהזדמנות זאת, אני מבקשת בשמי ובשם בני משפחתי להודות לידידי היקר, סגן אלוף גרוסמן, מפקד היחידה שהיה צריך על היוזמה לחידוש גלעד הזיכרון בבסיס תל נוף, והגדלת לעסוק בכך שהמצאת גם את הדרך המיוחדת לכניסה למגרש האימונים שנקראת דרך מרסל. עברו 52 שנים מאז נפילתו של אבי. האירוע הזה צרוב לנו בזיכרון ובנשמה, כאילו אירע זה אתמול. כולנו זכינו להכיר אותו כאבא, כמפקד, לוחם וחבר נאמן. דמותו השאירה בנו חותם משמעותי שמלווה אותנו לאורך כל חיינו. הוא היה קצין צה"ל המעוטר ביותר והיחיד שזכה לענוד 4 רקעים לכנפי הצניחה. הוא מייצג את המשפט המפורסם, האדם הוא מקור עוצמתו של צה"ל, זה הרואה בשירות הצבאי ערך וזכות, ולא רק חובה חוקית. ואכן, מרסל כל שנותיו בצה"ל ראה בכך שליחות וחובה מוסרית לתקומת המדינה וביטחונה. מכמונו יכול להעריך את דמותו ושכמותו, שהם התשתית הבסיסית של תקומת המדינה בימים טרופים אלה שעוברים על כולנו. סיפורי הגבורה של הדור הצעיר, חיילים ואזרחים, מחזקים ונותנים לנו תקווה לעתיד. זכרו, עם שאינו יודע את עברו, ההווה שלו דל ועתידו לוט בערפל. אסיים בתפילה ובקשה להחזרתם של החטופים והחלמתם של הפצועים. תודה רבה מקרב לב. תודה רבה זיווה. רגע אחד נעשה הפסקה לפני המשך. אני רוצה להודות לכמה חברים שעזרו לי, ביניהם שלמה טולדנו, יצחק אלימלך, ברעיונות נחמדים. אני חושב שמאוד מיוחד להדגיש את העזרה של מתי קפלן, בחור עם נשמה מדהימה, עם יכולת נתינה מדהימה. הוא לא יכול להיות פה היום בגלל שיש לו הזכרה של אחייניתו, אני לא זוכר מה. אז המון תודה לכולכם. גל ידי, גל. זו השי קטן שאנחנו נוצאים למסעדת אידי על החוף, בהוקרה כנס מדריכי צניחה.
יוני 24. מכולכם. העיצוב של יצחק אלימלך. תודה, תודה. למעשה התוכנית במקור הייתה צריכה להיות שאלעד גרוסמן יגיע להסביר לנו על הצניחה היום ובעתיד, ואני יודע שיש פיתוחים מכל מה ששמענו קודם. באילוצים שקשורים לצבא הוא לא יכול היה להגיע, ביקשנו שיעשה מאמץ כל מי שיכול. הוא אומר, תקשיבו, אנחנו פזורים מהצפון עד הדרום, לכן אנחנו נכבד את אי הופעתו, אנחנו נעביר לו את אותו דגל, את אותה תמונה בהוקרה למרום, מלסגן אלוף וכו', מכנס גבורות, נמצא את הדרך. מי שעוד לא נמצא איתנו והכנו לו את הגביע הזה, זה יצחק פרי. עם הדגשה כתוב ליצחק פרי, זקן מדריכי הצניחה בהוקרה כנס גבורות יוני 24. מה זה? זה יגיע אליו גם כן. היות ואלעד גרוסמן הבן של לא הגיע לפה, הייתה לי הזכות לשכנע ולבקש מחברנו, אין מילים להדגיש על פועלו, או לסלול אם יסביר לנו על מה קורה היום בנושא השבויים והבלגן שקורה במדינה שלנו. בבקשה אורי. אני הייתי מדריך סליחה בסדיר במילואים תחילת 61 עד מילואים 1986. ב-1986 פנו אליי וביקשו ממני לעבור יחידה במילואים, והעבירו אותי ליחידת איתן, ניטור נהדרים. שם עברתי קורס קצינים במילואים, והתחלתי להתעסק בנושא של שבויים ונעדרי צה"ל. אם אתם זוכרים, 86, רון ארד, פינק, אלשך ושיערים מסולטן יעקב, שלא שחררו, ואחד מהם רק גבו עצמותם. עברתי שם במילואים, ושם עשיתי מילואים יותר אינטנסיביים, אבל במקביל עסקתי בנושא הזה ברמה האזרחית, כשנתבקשתי על ידי יצחק רבין לבוא ולהיות יועץ מיוחד לשר הביטחון בנושא שבויים ונעדרים. השנה הייתה 86, שנה אחת אחרי עסקת ג'יבריל הידועה, שבה חזרו שבויי ג'יבריל. מי שהחזיר אותם היה ראש אכ"א דאז עמוס ירון. ואני חושב שכמעט לדבר בקצר על מה שקורה היום לא ניתן, אבל כל מה שאני אומר לכם שהזכות הזאת להיות מדריך צניחה ולעסוק אני כמעט הבודד שעוסק בזה כבר 37 שנים, וגם ב7 לאוקטובר נקראתי להתייצב בשעה 7 בערב, ואמרתי, הפעם אני לא רוצה לעבוד בשביל המערכת, אני רוצה הפעם לעבוד עם המשפחות, מכיוון שהמספר של המשפחות היה כל כך גדול, היה המספר הגדול ביותר בכל הזמנים, בכל מקום בעולם, של אנשים שנחטפו. אני לא מדבר על 1,500 כמעט נרצחים, אבל בשום מקום בעולם, בכל ההיסטוריה האנושית, לא נחטפו כך מספר כזה של אנשים. הכי מתקרב היה לניגריה, 200 ומשהו. אז בקיצור, אני עולה בהזדמנות אחרת שיהיה יותר שקט, וגם שאנחנו נהיה יותר רגועים. אני עושה בזה ביום יום. אני חבר המטה, לא הסכמתי לשום טייטל, שום דבר, אמרתי לשמור 37 שנים, התכוונתי כבר לא להתעסק עם זה, אז אני לא צריך תיאורים. המצב הוא לא טוב, הוא קשה. גם אם נצליח להחזיר את אלה שקיימים, רבים מהם הוקרבו, אין לי מילה אחרת לומר את זה, אבל את זה אני אומר בפעם אחרת. אני צריך להציג את עמוס,
שהוא גם איש צנחנים מהטובים והמובהקים ביותר שהיו. אז אני אספר בקיצור שעמוס היה סמ"ך מ"פ שלנו בפלוגה א' בגדוד 50. גם שלי. אתה מוכן לא לדבר בבקשה? גם שלי. כשאמרתי שלנו התכוונתי להגיד את שמו, אבל אתם מכירים אותו. אל תשוויץ. טולי ואני היינו בפלוגה א' בגדוד 50. אותו רואל, מיטה ליד מיטה, העברית שלי הייתה טיפה יותר טובה משלו אז. ורק 2 מילים על טולי, כבר שחררת אותו, מפריע לי. בחופשה הראשונה שיצאנו מהגדוד, טולי עמד בשער, לבוש מצוחצח עם הכנפיים, אפשר היה להסתרק על הנעליים שלו, ואני יוצא, ואני אומר לו, טולי, לאן אתה יוצא היום? אז הוא אמר לי ככה, אני הולך, לא יוצא, הולך, במרוקו זה הולך. הוא אומר לי, יש לי ללכת ל10 מקומות. אמרתי לעצמי, מי שיש לו 10 מקומות, אין לו אף מקום, ועשיתי טעות והזמנתי אותו אליי הביתה, והטעות הייתה שאבא שלי המנוח התאהב בטולדנו, והוא הפך להיות בן מאומץ של ההורים שלי, והיה איתנו ואנחנו חברים אחים עד היום. ואחד התפקידים שאני הייתי חושב שאנחנו מאוד רוצים לדעת, עמוס היה מנכ"ל משרד הביטחון, ועמוס מכיר יותר מכל אזרח במדינה הזאת, מה זה הסיפור של מדינת ישראל, מה שנקרא בהכי גבוה שלה, וגם לצערנו היום, וקצת יותר נמוך. אז עמוס, תודה שאני אוהב אותך, שדעתי לדבר מעט על שם. קודם כל, תודה רבה על ההזמנה. תודה רבה לאורי על הדברים המחמיאים. האמת היא שאני מסתכל פה על האנשים, אז זה בסך הכל מחזיר אותי לצעירותי. אז העובדה הזאת היא כבר שווה את זה שאני רואה פה את טולי ואת שוורץ ואת סמינה. אז דווקא אני אתחיל בנקודה הזאת. הרי שואלים מה קרה לנו. אז דווקא הפורום הזה אני יכול לתת אותו כדוגמה. לא כי כל אחד מאיתנו יש בו משהו מיוחד. תראו, אנחנו אנשים עם אופי בעייתי. אנחנו לא יודעים לשמור שגרה. אנחנו די מזלזלים בדברים שצריכים להתבצע בצורה מסודרת, מוקפדת. אם צריך לקום ב4 בבוקר, אז קמים ב4 בבוקר. אם צריך לעלות לעמדה, אז עולים לעמדה. חלק עושה ככה, חלק עושה ככה. יש לנו בעניין הזה בעיה בסיסית. אומרים, וזה נכון, אנחנו סטארט-אפ ניישן. ממציאים משהו ובורחים. הולכים הלאה. כשאני מסתכל על הפורום הזה, אז זה דוגמה שאני יכול לתת. במשך כל הפעמים שבאתי לבית ספר לצליחה, והייתי אני חושב קרוב ל70 צליחות, לא היה פעם אחת שראיתי שמישהו מהמדריכים מזלזל. עכשיו יש איזו סיבה. כי כל אחד מהמדריכים יודע שאם הוא מזלזל, מישהו יכול לשלם בחיים שלו. וזה ישר, בפרצוף. עכשיו שאנחנו מגיעים למצב שלנו, מה שקרה לנו ב7 לאוקטובר, הודיעו ועדות, תבדקו. אני לא יכול להיכנס לפרטים, כי גם חלק מהפרטים אני בכלל לא יודע. אבל אני יכול לתאר לי דבר אחד. שמאז
שאני זוכר, לא לקחנו מספיק ברצינות את האויב הפלסטיני על כל גווניו, לא חשוב, חמאס, פת"ח, לא לקחנו אותם אף פעם ברצינות. הם חוששים מאיתנו, אז הם לא עושים את זה, אנחנו קצת מורתעים מהם, אבל שנבין דבר אחד, אני לא חושב שזה בעיה לכבוש את לבנון, אין לנו שום בעיה כזאת. צה"ל בסוף הוא אומנם קטן מדי, אבל הוא צבא חזק, מה שיש הוא טוב. אני לא מדבר על מה שהיה ערב השביעי לאוקטובר, אני מדבר היום. צבא מעולה. המבצעים שהוא ביצע בעזה יוצא מהכלל, מקצוענים. אז בסוף הבעיה שלא הייתה לנו כדוגמתה היא שלדעתי משפיעה על הכל, וזה מה לעשות עם החטופים. אם לא היו החטופים, הבעיות היו קצת יותר קלות. תודה רבה לכם. תודה רבה לעמוס ירון, בבקשה עמוס, מאיתנו. כן, הנה, תראה את זה. אני מודה שצריכה חופשית התענכתי, אבל 70 וכמה צמיחות יש. וכאלה בשדה אברהם. מי צלח פה בשדה אברהם? אוקיי, רבותיי, מהמפגש הזה אנחנו יוצאים עם תובנות רציניות מאוד, עמוקות מאוד. כל אחד יכול לחשוב מה שהוא רוצה, כי זה לא מפגש של חברותי, יש פה עניין עמוק מאוד לעתיד המצב שלנו. רק מילה אני רוצה להגיד, סמין אמרת שצריכים להגיד תודה לרוס. זה פעם הראשונה שמתבצע כנס כזה, יפה אמרת, בלי ועדות, יוזמתו, הכל מבורך, מה אני אגיד לך? לא יהיו ועדות אחרי זה? שום דבר, אני אומר לך, הכל זה רוס, ממש יזם ועשה לבד. תודה רבה.